מעל 25 שנה, חברת צדיק לנדאו הינה שם דבר בכל הקשור בתחום הביצוע והיזמות בענף הבנייה. מייסד החברה צבי לנדאו, מהנדס בניין במקצוע, עם ניסיון של למעלה מ-50 שנה, מקיים את החזון עד היום. לתכנן ולבנות סביבות מגורים התומכות באופן מושלם בצרכים הדינמיים של הדיירים ומשפחתם. הצטרפו אלינו אל מסע בין פרויקטים שונים וצפו כיצד הופך חזון למציאות, והתמונות ידברו בעד עצמן. חברת צדיק לנדאו מתמחה בפיתוח פרויקטים לתחום המגזר הפרטי, תוך דגש במתן פתרונות דיור למגזר הדתי. הקמת מתחם מגורים המקיים בתוכו מאות יחידות דיור הינה עיקר עשייתנו. אנו גאים בעשרות פרויקטים מסוג זה שהוקמו לאורכה ולרוחבה של מדינת ישראל ומאכלסים כיום אלפי דיירים אשר מקיימים את חייהם בסביבה איכותית ואסתטית. מציאות זו מתקיימת הודות לכוח האדם האיכותי והמקצועי אותו אנו מטפחים בשילוב עם יכולות טכנולוגיות ושיטות בנייה מתקדמות. חברת צדיק לנדאו גאה להוות גוף מרכזי האחראי על הקמת עשרות פרויקטים בתחום הציבורי ובתחום הביטחוני. התמחות בתחומים אלו הקנו לחברתנו ערכים מוספים רבים אשר באים לידי ביטוי בשיטות הבנייה החכמות, תקנים מחמירים ביותר, שיטות ניהול מתקדמות ומדדי איכות בלתי מתפשרים. מכאן טבעי ביותר שחברת צדיק לנדאו פועלת תחת תו התקן ISO 9001 מהדורה 2000 ומוסמכת כקבלן מוכר לביצוע עבודות ממשלתיות מטעם משרד השיכון והבינוי. ניסיון של שנים בתחום, ידע וטכנולוגיה, עוצמה וחוסן כלכלי, יכולות ניהול אינטגרטיביות ומאות לקוחות מרוצים הם המפתח שלנו להצלחה. צדיק לנדאו, איכות מעל הכל.